אין ריכוז. צופים יקרים, באנו לכאן היום להכין לכם פרומו קצר לתוכנית שתהיה ביום חמישי, אבל פתאום אנחנו שומעים פה שגנץ שטף. גנץ עלה על מטוס. למה? גנץ עלה על מטוס. הוא הולך לקבל הוראות מהמפעילים. אבל הוא לא נכנס לממשלה. הוא נכנס לממשלה, ועכשיו הוא הבין שנוצרה סיטואציה שהוא יכול לטוס ולשים מה שבא לו, ופשוט להיעלם. ולמה ביבי לא מפטר אותו? למה ביבי לא מפטר אותו? כי אם ביבי יפטר אותו, אז גנץ יוצא מהממשלה, ואם גנץ יוצא מהממשלה, מה קורה? יש בליכוד עריקים, ואם יש בליכוד עריקים, מה קורה? הוא רוצה להצטייר כמסכן הלאומי. הוא המסכן הלאומי, וכמה פה... ושקו והמנדטים שלו ככה יעלו. רגע, חבר'ה, כמה פה ממשלה חליפית בלי פיזור הכנסת? אתם תקבלו את גנץ כראש ממשלה, אפילו שהאיש הזה מעולם לא נבחר. זוכרים, היינו בסרט הזה לפני גנץ לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא נכנס לממשלה. יש לנו ראש ממשלה, אבל רגע, באנו להציג את התוכנית, רגע, באנו להציג תוכנית, תשכחו כל מה שהיא אמרה, באנו לפה להזמין אתכם, התוכנית החדשה שלנו עולה ביום חמישי, 6 בערב. 6 בערב? לא 8 בערב? 6 בערב, לא? 8? אני לא יודעת. טוב, אנחנו אחרי זה נסגור את זה, נריב על זה עוד קצת. יום חמישי, תעלה תוכנית חדשה, יגאל ועדי עושים סדר. תוכנית אקטואלית, ברוח יהודית, אם אנו זה חייב. חייבת להגיד את המילה האחרונה, אני לא מבין. אישה בסופו של דבר תמיד היא המילה האחרונה. אבל רגע, רגע, יש פה אורח באולפן. אני רוצה לשאול אותה, תגיד לי, אתה, מה דעתך על הטיסה הזאת של גנץ? אני רוצה להגיד לך מה דעתי על שניכם. מאוד מעניין אותה לדעתך על שנינו. אם כבר לריב יגאל יקירי אותך, אני לא הכרתי לפני כן. אם כבר לריב, מספיק לריב איתה. תעשו את זה בכן, ותתכננו את זה גם קודם, כמו שצריך, ולא מריבה שנראית אמיתית. מה הולך פה? מה הולך ביניכם? אנחנו פה בשביל אמיתיים. אני רוצה לדעת את דעתך על גנץ. לא שאלתי אותך על היחסים האישיים. אז אני אגיד לך מה. אתה הכרת את אריק שרון קצת, ואיך אריק שרון היה עונה, שואלים אותו דבר אחד, תמיד הוא היה עונה דברים אחרים, אין, גם כשהוא יאכל דברים אחרים, אני אענה לך בשיטה, אריק שרון, אבל אני תלמיד, אותך אני אפנה. שאלת אותי, מה אלעזר אומר? רק דבר אחד, לא, לעצור לך, איפה המצלמה שלי? מה המטרה של גנץ אלעזר? מה הוא רוצה להשיג בבריחה הזו? אני אגיד לכם מה אני למדתי מהסיפור הזה. אני יודע מה כמה הוא... יועצים טובים יש לגנץ, ואיך פתאום נפל להם הסימון, והם הבינו שביבי חלש, וביבי לא יכול לעשות לו כלום, בגלל מה שאתה ציינת, והוא לא יעשה שום דבר, וגנץ יכול לשחק אותו ולעשות מה שהוא רוצה, תן לי רגע לגמור. והשאלה הגדולה היא, למה, איפה החוכמה הישנה? פעם ביבי היה חכם, מה קרה לחוכמתו? איך ביבי לא מבין שהוא יכול לנצל את הסיטואציה הזו לטובתו? גמרתי. ביבי עשה טעות שהכניס אותו, אבל עזוב, אתה יודע מה קרה לרמטכ"ל האחרון שניסה לעשות את זה לנתניהו? זוכר אחד. אתה עושה סדרה על איראן עכשיו, הרמטכ"ל הוא זה שחשב שהוא יהיה גדול, וביבי חיבק אותו, ליטף אותו, ומחק אותו. הוא לא יכול לעשות את זה לגנץ, כי שאול מופז, גנץ היה המבוגר האחראי, ואני מאוד שמחה שהוא נכנס. לקח אחריות ונכנס, היינו בה, לא, אבל עכשיו הוא מתחיל לזגזג, הוא עושה פוליטיקה בזמן מלחמה. ומה ביבי לא עושה פוליטיקה בזמן, ויגאל לא עושה פוליטיקה בזמן מלחמה, כולם עושים פוליטיקה, מה קרה, איזה מין נימוק פוליטיקה, אני באתי לעשות תוכנית, באתי לעשות פרומו. ח"כים חרדים לא עושים פוליטיקה בזמן מלחמה, כולם צדיקים ישרים והגונים. אני כועסת על הח"כים החרדים, ואני כועסת עליהם, אנחנו נדבר על זה. גורר אותך למקום אחר, כי נוח לא לדבר על זה. טוב, עכשיו אנחנו רוצים באמת להזמין אתכם יום חמישי, 6 בערב, 6 בערב? 8 בערב. 8 בערב. מהדורה מרכזית. 8 בערב. ראש בראש מול יונית. 8 בערב, יום חמישי. ברוח יהודית. עושים לכם, מה עושים? סדר. סדר. תבואו.